אתה כאילו חווה משהו מוזר, אתה כאילו אומר, אני קיים, רגע, איך אני קיים? מה זה קיים? כי קיום פירושו חיסרון. אני קיים, פירושו יש משהו שאני לא. איך זה שאתה שואל מה זה קיים? לא, קיום, מה זה קיום? נגיד אומרים, זה קיים. עכשיו, למה זה קיים? כי יש משהו שזה לא. כאילו, יצריך שיהיה משהו שזה לא, כדי שזה יהיה קיים. Okay. אם הכל היה, כאילו, אם לא היה הבדל בין זה לשום דבר אחר, אז מה זאת אומרת שזה קיים? מה אין הבדל בינו לבין שום דבר אחר? כלום. כלום הוא לא שונה משום דבר, אבל הוא גם לא קיים. הוא כלום. תראי, כשאת אומרת אני קיימת, נגיד אומרים לך במדיטציה, תנסי להתמקד רק בקיום של עצמך. תשכחי הגדרות, תשכחי, אפילו תשתחררי מתחושות הגוף, תשתחררי מהכל, תתמקדי בקיום. תחזרי למצב הבסיסי שלך, שזה לא נכון. הקיום, זה מה שאני מסביר, שזה לא נכון. המצב הבסיסי שלך, אז הורים תהיה אלוהים, תהיה זה, אבל זה כל איזה סיפורים. עכשיו, נגיד שאת מתמקדת בקיום, תנסי לחשוב רק על, על חוויית הקיום. מה זה חוויית הקיום? אז את צריכה לחשוב על זה, מה זה חוויית הקיום? אז תחשבי, בואי, אנחנו חושבים, מה זה קיום? פירושו משהו, שיש משהו שהוא לא. איך אנחנו יודעים שאני צודק? בואי נבדוק. אם תנסי לדמיין שאין שום דבר בעולם שאת חושבת שהוא לא את, תחשבי שנייה. תנסי לדמיין שאין שום דבר בעולם שאת לא רואה בו את עצמך. נניח. בסדר? שאין שום דבר בעולם שאני לא תחשבי, רואה. תחשבי, תקשיבי, תקשיבי. תחשבי שאת בחלל החיצון. כן. ואת מסתכלת ימין השמאל, את רואה אותו דבר, נכון? עכשיו, תחשבי, עכשיו, אבל מה? אני מסתכלת. זה אני וזה החלל החיצון. עכשיו, תחשבי שאנחנו גם מוחקים אותך. מה נשאר? רק ספייס פתוח, נכון? גם שם זה שתיים, מקום וזמן. אבל נשאר רק ספייס פתוח. עכשיו את מסתכלת, עכשיו תחשבי שאת הספייס עצמו. את המקום עצמו. ואת, עכשיו כל מקום שאת מסתכלת, יש רק מקום ריק. בלי צורה, בלי צבע, בלי כלום. כל מקום שאת מסתכלת, את, מה את רואה? ריק. את עצמך. נכון? אם את המקום עצמו, תחשבי שאת התודעה שלך, קחי את התודעה שלך, ותכניסי אותה לתוך מרחב המקום. תחשבי שאת המקום עצמו. אוקיי. עכשיו, נגיד ש... נגיד דוגמה. וואו, זה מחשבה מאוד עמוקה. אז הנה, אני מסביר לך, תקלי. יש לך, אני אתן לך דוגמה, אתן לך דוגמה. פעם הייתי... זה הכוונה שאומרים, אני זה? לא, לא, אני אתן לך דוגמה, אתן לך דוגמה. כן, זה לא, זה דומה. אתן לך, בואי נצא בדימוי, זה לי. דוגמה. עכשיו, את אומרת אני, למי את מתכוונת לזה, נכון? כן. עכשיו, נגיד שהאצבע אומרת אני, למי היא מתכוונת? לאצבע. עכשיו, האצבע... אם אנחנו כאילו, מה ההבדל בין התודעה של האצבע לתודעה שלך? שאת אומרת, אני מתכוונת לכל זה. עכשיו, את אומרת, זה אני, וזה חלק שלי, וזה חלק שלי, וזה חלק שלי, וזה חלק, נכון? עכשיו, תחשבו נגיד על המקום, מרחב המקום, ספייס. עכשיו, אם התודעה שלך, נגיד שאת תהיה החדר, את החדר. מי את? החדר. עכשיו, אם אני מסתכלת על השולחן, מה את אומרת? זה חלק שלי. זה אני? וזה חלק שלי. החלון זה אני, אם את, אם את החדר, החלון זה אני, כאילו מצד אחד זה אני, כאילו זה אני, מצד שני זה חלק שלי, זה לא אני, זה רק חלק שלי. כאילו זה, כאילו אתה יכול להבדיל בינך לבין החלק שלך, אתה אומר, זה לא אני, זה רק חלק שלי, זה גם אני, אבל גם זה רק חלק שלי. נגיד שאתה החדר, אז אתה אומר, זה אני, הכל, הנה הם, הם אני בכלל, אבל הם לא אני, הם רק חלקים שלי. זה כמו נגיד לדוגמה, נגיד שתהיה עליי לכלוך, יכול להגיד זה אני, אבל זה לא, אני יכול להעיף אותו. זאת אומרת, מבחינת התודעה של החדר, אנחנו זה כמו סוג של לכלוך. כאילו יכול לצאת, כאילו, זה כמו חולצה, כאילו יכול לבש, נעשה לזה. טוב, תחשבי שאת עכשיו זה כל המקום. כאילו, תחשבי שאת זה המקום כולו. אוקיי, עכשיו, כל דבר שאת מסתכלת, את אומרת זה אני, אבל את עדיין יכולה להבדיל בין ביני לבין הגוף שלי. זאת אומרת, זה אני כדור הארץ, זה אני... כמו שזה אני העץ בימים, זה אני עץ בשמאל, זה אני כדור הארץ, זה אני השמש. זה אני, והנה השמש שזה חלק שלי, והנה הירח שזה חלק שלי, והנה הג'וק שזה חלק שלי. והנה, ועכשיו. אבל העניין הוא, אבל העניין הוא, שעדיין, עכשיו מה זה נקרא, עכשיו בואי נגיד לדוגמה שאת תהיה הכל, אבל נמחק את כל מה שיש. נמחק את כל הצורות. שאין יותר חלקים. תחשבי שאת הופכת להיות המקום כולו. תחשבי שזה את. בואי נתחיל מהבסיסי.
כל זה זה את. אז מה נשאר? יפה, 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 יפה. רגע, ואז כבר אין דבר כזה אני. אם כאילו, מה זה אני? איפה אני? למה יש משהו לא אני? אתה אפילו לא יכול לחשוב אני, כי אין משהו לא אני. כאילו, כשיש לא אני, יכול לחשוב אני. מה אני בא לומר? שכדי שיהיה אני, צריך שיהיה לא אני. יפה. זאת אומרת שאם אתה הופך להיות הקיום עצמו של האני, אתה בעצם חווה באופן מזוכח את הלא אני. אם בן אדם מצליח, יש שני סוגים של רע. יש רע שחסר לי צורה, ויש רע שפשוט חסר לי, שאני עצמי חיסרון. תקשיב, נגיד לוקחים את הרע הכי גדול, ומחלקים את הרע הזה לחתיכות. אוקיי, ולוקחים כל חתיכה של רע, מה יותר קל? את כל הרע או מפוצל? מפוצל. אני יכול להמשיל את זה לפחד וחרדה. פחד זה ממשהו, זה מהכל. זה כאילו לא, אתה... בדימוי, בדימוי. זה כאילו החרדה. חסר. כן, אבל אני רוצה להסביר עוד פעם. בחיים בן אדם חובר חסרונות, אבל החסרונות מלובשים. נגיד, הוא חווה, חסר לי לשתות, חסר לי משהו, חסר לי להיות, אני רוצה להיות שם, פירושו חסר לי שאני לא שם. אבל אם אתה מוריד את כל החסרונות, למה הגעת לחיסרון הראשון? אתה כאילו אומר, חסר לי כל מה שאני לא. עכשיו איך תשתחרר מזה? בדיוק. וזה בעיה עוד יותר חמורה, כי קודם היה חסר לך רק שלושה דברים. 1,000, 2,000, עכשיו חסר לך הכל תמיד. כאילו אתה 100% מהזמן, חסר לך. אם אני קיים, אז חסר לי. אתה מכיר את החיסון. רגע, עכשיו למה הם לא גילו את זה? כי לא הלכו עם זה עד לקצה. זה כל הסיפור. תכף נסביר, כן. אני סתם חוזר לאיזה משהו שאני אומר, שאני אקבל את הדף שלי. אין שום דבר שאני לא רואה בו את עצמי, נכון? זאת אומרת שאם אני רואה בו, אם אני רואה אותך, אני רואה את עצמי בכלל. תחשוב כמו אצבע, נגיד, אתה רואה את עצמך באצבע. אבל זה עדיין לא אני לגמרי, כי אם הייתי אני לגמרי, לא הייתי רואה את זה. אני רואה אותך, זאת אומרת, אתה בתוכי ואני רואה אותך. לא רואה זה טוב. שאני רואה אותך, נכון? אם אתה רואה שניים, אז אתה לא הכל. לא מדבר על הכל. אני רואה את המצלמה הזאת, נכון? כן. אני רואה את המצלמה הזאת, זאת אומרת, חלק ממני זה המצלמה. לא, תלוי מי אתה לא, מדבר. לא, כוונה כאילו, אני, זה אני רואה את המצלמה. יש חיבור. בזה שאני רואה את המצלמה, המצלמה במחשבה שלי. נכון. אם לא הייתה במחשבה שלי, אני לא הייתי רואה אותה. לא, לא, יכול. שיקוף של המצלמה. שיקוף. אם לא הייתי רואה את השיקוף, נכון. אני לא הייתי רואה אותה. נכון. זאת אומרת, המחשבה שלי זה אני. זאת אומרת, עצם זה שיש לי כאילו... מה אמרת? המחשבה שלי. לא. עצם זה שאני רואה את האובייקטים, את הצורות, משתפות בתוכי, זה אני. מה שמחבר אותם זה אתה. בסדר, אז אני לא... ניסיתי לנסח את זה כדי... לא משנה, אני כבר רוצה לקחת את זה לקצה. לא, שנייה. זה מה שההשתקפות. שנייה. רציתי להגיד שזה לא מחויב שזה בתוכה, אולי רק ההשתקפות. אולי זה לא השתקפות, אולי זה באמת זה מה שיש. אולי. כן, מה אתה אומר? אז אני אומר שבאיזשהו מקום יש בזה טענה נכון שאומרים שכל דבר זה כאילו, כמו שאתה אומר, אחדות, נכון? שכל דבר אתה גם בו, אתה אחד, נכון? בוא נתקדם. אחר כך בנפרד. בוא נתקדם, אני רוצה להסביר עוד פעם. התחלנו את השיחה מהנושא של הוא שאמר, I am that. גיליתי הערה, אני זה. כל דבר שאתה רוצה, זה אני. היה אחד אחר אמר, תהיה צופה. אחד אחר אמר, אל תהיה צופה. אחד אחר אמר, תהיה מתבונן. כל אחד סיפר סיפור אחר. מי אתה שאתה לא צופה? אחד אמר, תהיה אלוהים. אחד אמר, תהיה מה שאתה רוצה, תהיה. בסדר? מי אתה זה שאתה לא צופה, לא רוצה? אני לא יודע כלום. עכשיו בוא נתקדם. היה אחד אמר, אם זה וזה וזה, אז תהיה אלוהים. אפילו היה אחד כתב ספר, תהיה אלוהים. להיות אלוהים, אתה מבין? בסדר, שנייה. לא תהיה אלוהים, אתה אלוהים. אתה אלוהים, אתה משנה, אתה מישהו. ויש אחד אמר? ויש אחד לא אמר, עכשיו פה נתקדם, תקשיב. מה שאני בא לומר, לא משנה מה תהיה, מה לא תהיה. אם אתה תהיה, אתה בבעיה. אתה תהיה, פירושו שיש משהו שאתה לא. וככל ש... אתה בבעיה. אין בעיה, אני חושב שזה לא בעיה, לא, אני אסביר לך. אני אסביר, רגע, שנייה, חכה רגע. מה פירוש המושג בעיה? מה זה בעיה? מה פירושו משהו שחסר, נכון? מה זה בעיה? בדרך כלל, זה סוג של... המילה בעיה זה מארמית. בעיה, רצון.
רצה, רצית, רוצים, בסדר? לא, לא, לא. עכשיו למדת משהו חדש. עכשיו אתה יודע את זה. עכשיו בוא נתקדם. עכשיו, בעיה פירושו רצון. מי רוצה, זה בעיה. אם אני לא רוצה, זה לא בעיה. לא, לא הגיוני. את כל הבעיות אפשר לחלק. אתה רוצה או לא רוצה? אם אתה רוצה את זה, לא בעיה. אתה לא רוצה את זה, זה בעיה. לא משנה מה זה בכלל, נכון? גם זה, זה המכנה המשותף שלו. אתה תבין שאתה גם חסר. עכשיו, מה זה נקרא רוצה? מה אתה אומר רוצה? פירושו, יש לי חיסרון. אני רואה את זה, תקשיב, זה לא מתאים לתמונה. חסר לי פה התשורה ההיא. מה זה? עכשיו, לכן קיום, דרך אגב, גדר גם להגיד שקיום זה בעיה, אבל מי אמר שבעיה זה לא טוב? ונגיד שזה לא טוב. מי אמר שלא טוב זה לא טוב? זה לא אומר, אבל מה שאני אומר, המושג בעיה, פירושו חיסרון. אתה קיים? פירושו שיש בעיה, פירושו שיש משהו שאתה לא. יש לך חוויה שחסר לך משהו. כי אם לא היית חווה שחסר משהו, איך אתה קיים? אתה יכול להיות קיים כשאתה אומר, אני חווה שאני לא זה ולא זה ולא זה ולא זה. אם אני לא חווה שיש משהו שהוא לא אני, אז איך אני יודע שאני קיים? אנחנו מסכימים? זאת אומרת שכשאני אומר, אני לא זה, פירושו אני חווה שאני חסר את זה. זאת אומרת שיש אני ש... אחד מהדברים שאין בו זה את זה. כאילו, אני לא זה. זאת אומרת, ריחוק, חסר משהו. כאילו, יש את זה, ואני לא זה. לי חסר, יש את הפאזל, ואני חלק. אני לא זה. זאת אומרת שאני חסר. ביחס לפאזל, אני חסר. שיטות שבהן אתה, כביכול, אני מתארת לעצמי מתחבר להכל, לכל מה שיש ואתה בעצם נעלם. מתחבר להכל זה אותו ברדק. מה זה נקרא מתחבר להכל? אם אתה אומר אני מחובר להכל, אתה גם בבעיה. אבל אתה כאילו... תקשיבי, זה מאוד פשוט. אם בסוף אני משהו, זה בעיה. לא משנה מה בסוף. אני הכל, אני לא הכל, אני כלום, אני נעלם. זה כבר הנפרדות. אני רוצה שושר. אני יודע שאני קיים בסוף. אני יודע שאני קיים, אני בבעיה. אם אני... אתה נעלם במקום הזה? בסוף, אני יודע שאני נעלמתי. אני חווה שאני כלום. יש חוויה כזאת של... אם אני חווה את זה, אז אני קיים. לא. אם אני משהו, אני חווה שאני נעלם. גם לחווה, כאילו אולי זה רשימות. טוב, שלום, שלום. אני לא אומר על העיקרון, על העיקרון. עכשיו, מה שאני בעצם בא לומר, שאם בן אדם יצליח להגיע לחוויית הקיום הבסיסית, הוא יצליח להגיע לחוויית הסבל הבסיסית. הכי יסבול בעולם. למה? כי הוא הצליח באופן מסוכח, בלי לרושים, לחוות את זה שיש לו חסרונות. וכאילו כמו אלוהים, שנייה אחרי שהוא הפסיק להיות אלוהים. אבל יש לזה גם יתרון. מה היתרון? הוא מגיע למקום, לנקודה הזאת. לא, יש הרבה יתרונות, ברור, כי אז הוא קרוב יותר מנקודת הלפני. אני לא נגד, אני רק מסביר על זה. אני לא אמרתי שזה, עכשיו אסביר ביתרון. תכף. תשאל. אתה אומר, אנחנו אומרים אני, נכון? אתה כבר אומרים אני, אתה אומר אני, והגעת, אתה כאילו, הוא מתבלבל. יש קיום בלי...